תבלינים של הגירה וזהות שמחפשת את עצמה. מצאתי לי דרך מוצא. מגינת האמרית שמתנגנת בין הסועדים הייתה פסקול של ידע בראשית דרכה את שכונת מגוריי, שכונת העולי. הקירות במסעדה מקושטים צהוב אדום ירוק וציורים של הקצבה ושלום המלך. הלבוש הלבן והמסורתי של המצרים מזכיר לי את לבוש אוריי, שהיו הולכים לאירועים משפחתיים. מהן בתפריט והכל כבר מוכר, הלשון תואמת בהגיעה קצת קשה, מתקשה ומחפשת לעבור את דרכה בשפה. מקום שהוא רחוק מביתי אך קרוב לליבי, מחזירים אותי שוב אל חלק משפחתי, באופן עדתי אל העדתי. מסעלה את יד לבריאים מחזירה אותי אל בית אמי. ولنا قمم ولنا انواع ورياح